זה סיפור מוזר. ראיתי כבר דברים כאלה בתל אביב, אבל זה באמת מקרה קצת משונה. מדובר בדייר שלו, אילן פרי. הוא נעלם לי יותר מחודש. עוד מעט יהיה ריח. ריח? אנשים סגורים בעצמם היום. ככה זה, עובדים בלילה, ישנים ביום. אף אחד לא מוציא את האף שלו מחוץ לבית. אני רוצה לעזור לך. תפתח את הדלת. אני לא רוצה שום קשר לדבר הזה, אתה הבנת?